אבוי, מר הטוב. באמת, זו מקלחת. הוא בא אליו דג, הוא אומר לו ככה. תמשיך, תמשיך. כלבים במים. לא, זה לא טוב. צא, ידידי היקר, לחוף. הם אמרו שאני זונה, בוגדנית, שקרנית. נוגה, תקשיב, זה אנשים שאין להם חיים. רק את ואני יודעים מה היה שם באמת, נכון? אני מודיע שגם לי לא היה קל לראות אותה חוזרת לגלבוע. אבל אני הבנתי שרק את יודעת כמה היחסים ביניכם היו אמיתיים. שמעת את זה, צ'ופצ'יק? אמא דואגת שיהיה לך את הבית הכי חם והכי אוהב. נו, תקשיבי לי. הכל ייגמר לפני שאת תרגישי. אנחנו נכחיש הכל. לא את, לא גלבוע ולא אני, אנחנו לא ידענו מכלום. רק דודי יודע והוא נשבע שהוא לא יגיד כלום, אז אין לך מה לדאוג. אתה יודע, יפתח? אני לא אמרתי לך את הכל. לגבי החזרה שלי לגלבוע. את יכולה להגיד לי מה שאת רוצה, נוגה. Come a-calling Lonely voices talking to me Now I'm gone, now I'm gone